אנחנו נדבר היום קצת בענייני שופר. בשולחן ערוך סימן תקפ"ט כתוב כך: המתעסק בתקיעת שופר להתלמד לא יצא ידי חובה, וכן השומע מן המתעסק לא יצא, וכן התוקע לשורר ולא נתכוון לתקיעת מצווה לא יצא, נתכוון שומע לצאת ידי חובה ולא נתכוון התוקע להוציאו, או שנתכוון התוקע להוציאו ולא נתכוון השומע לצאת, לא יצא ידי חובתו עד שיתכוון שומע ומשמיע. כדי להסביר, להבין את הסעיף הזה בשולחן ערוך, יש כאן כמה וכמה הלכות חשובות שכדאי לדעת אותן. קודם כל, יש לנו מחלוקת בראשונים עם מצוות צריכות כוונה. בגאונים ובראשונים ובגמרא כמובן גם כן. עכשיו, המחלוקת הזאת, אפשר אולי לסגור את החלון. המחלוקת הזאת עם מצוות צריכות כוונה היא באופן שאדם עשה את המצווה, הוא התכוון לפעולה אבל הוא לא התכוון לשם מצווה, ואני אסביר את הדברים. למשל, תארו לכם, למשל לגבי שבת, בן אדם הדליק את האור בשבת, הוא התכוון להדליק את האור, הוא ידע שהוא מדליק את האור, אלא מה? הוא שכח שזה שבת, אז הוא נקרא שוגג. הוא לא שם לב, הוא היה בחדר שאין בו חלונות, והוא לא שם לב שהשמש כבר שקעה, לא היה לו שעון, והוא קיבל את האור, הדליק את האור, נגיד, הוא חשב שעדיין יום, לא ידע שזה שבת. או שמסכן, הוא חזר בתשובה לא מזמן, ואף אחד עוד לא הסביר לו שהדתיים, לפי ההלכה, הדתיים, אף אחד מהם לא מדליק את האור, זה חילול שבת. הוא לא ידע שזה אסור. זאת אומרת, אחת משתי הדוגמאות, או אומר מותר, או שהוא לא ידע שהיום שבת. זה נקרא שוגג. זאת אומרת, הוא ידליק את האור, הוא ידע שהוא מדליק את האור. הפעולה נעשתה בכוונה, אבל חלילה הוא לא התכוון לעשות עוון, או שהוא חשב שזה מותר מצד הזמן או מצד הפעולה. אבל אם מישהו בא, עכשיו כמובן, סליחה, במצב הזה שהסברתי שהוא הדליק את האור והוא שוגג, אז הוא מחלל שבת בשוגג, הוא חייב קורבן. כשיבוא, שיבנה בית המקדש, האיש הזה יצטרך להקריב קורבן. כן? חייב קורבן. עכשיו, לעומת זאת, אם בן אדם בא, עמד ונשען על הקיר, והוא לא שם לב שיש שם הכפתור, והאור נדלק. אז פה הוא לא התכוון להדליק בכלל. זה פחות משוגג. האיש הזה יבוא, יבנה בית המקדש, הוא פטור מקורבן, זה נקרא מתעסק. יותר מזה, תארו לכם מישהו ככה היה אוהב את החבר שלו יותר מדי ודחף אותו על הקיר, והיה שם הכפתור של חשמל, ובגלל הדחיפה הזאת נכבה האור, זה עוד יותר מתעסק, זה נקרא מתעסק. הוא לא התכוון לעשות דבר כזה. אנחנו יודעים דבר כזה גם כן לגבי הוצאה מרשות לרשות. אדם נמצא במקום שאין עירוב והוא הוציא מרשות לרשות, הוצאה, מתי יהיה חייב במזיד או בשוגג? שהוא התכוון להוציא. הוא התכוון להוציא, אבל או שהוא לא ידע שאסור בשבת להוציא, או שהוא לא ידע שזה כבר שבת. אבל אם מישהו היה לו איזה דבר והוא לא ידע שזה נמצא בכיס, היה לו בכיס הפנימי ככה, הוא בכלל לא ידע, פתאום הוא מרגיש שיש לו משהו בכיס, אז כמובן יש כל מיני שאלות, מה יעשה כשהוא ברשות הרבים, אם זה כסף, יזרוק את זה, לא יזרוק את זה, מה יעשה, זה מאוד לא פשוט.
זה בסימן רס המחבב, תראו אני כתבתי על זה באורך שם, מה יעשה האדם שנמצא בדרך ופתאום הוא רואה שיש לו חפץ בכיס וזה כבר שבת. כן, אבל עצם הדבר, אם זה שהוא נגיד הוא הלך מבית לבית והיה לו בכיס מלא דברים והוא לא ידע, הוא בכלל לא שם לב, הוא לא ידע, זה לא בסדר, כי חז"ל אומרים חייב אדם למשמש בבגדיו לפני השבת שמא ישכח ויצא. כן, אבל נגיד הוא לא עשה את זה, הוא לא ידע, הוא לא התכוון לטלטל, שום כוונה לא הייתה לו לטלטל, זה נקרא גם כן מתעסק. עכשיו, גם לגבי דין מצוות צריכות כוונה, יש מצב של מתעסק, שלכל הדעות אין בזה מחלוקת, הוא לא יצא ידי חובה. למשל, אני אתן דוגמה, בשופר, אנחנו עכשיו עסקים בנושא שופר, מה זה מתעסק? בא בן אדם, יש לו שופר, והוא רוצה שהשופר ביום הוא ראש השנה בבוקר, הוא רוצה שהשופר שלו ישמיע קול חזק וטוב, אז אנשים שוטפים את השופר, יש כאלה ששמים חומץ, אני יודע, כל מיני אמצעים לשפר את השופר, שהוא יהיה טוב. והנה האיש הזה הכין את השופר, עכשיו הוא חשש, אולי יש קצת נוזלים בתוך השופר, והוא עשה ככה, נשף לתוכו חזק חזק, ויצא תקיעה יפה מאוד. האם הוא יצא ידי חובה? האם הוא יצא ידי חובה? אני חושב שמי ששם פה טלפון זה קצת עושה רעש. טוב, עכשיו בסדר, טוב. ובכן, אני מבקש שאלות אחר כך כי מקליטים אותי ולכן אני מבקש בלי שאלות. בסדר? כן. ובכן, אני חוזר. אז האיש הזה הוא נשף בשופר. הוא לא התכוון לתקוע. הוא התכוון רק לנקות את השופר, והוא יצא לו תקיעה, יצא לו תקיעה יפה. הוא יכול עכשיו להמשיך שברים, תרועה, או לא? לא יכול. זה לא נקרא תקיעה. למה? זה נקרא מתעסק. מתעסק. ומתעסק זה גם לא נקרא בלי כוונה. לעומת זאת, אם התוקע קם בבוקר, קם בבוקר ו... סגר את עצמו בחדר, הוא רוצה להתאמן, הוא צריך עוד מעט לתקוע, הוא רוצה להתאמן, ויצא לו תקיעות יפות מאוד, והוא אומר, אני לא יודע מה יהיה בבית הכנסת, אולי יהיה טוב, אולי לא יהיה, אני רוצה לצאת את החובה במה שתקעתי כבר. בזה יש את המחלוקת אם מצוות צריכות כוונה או לא, כי כאן האיש הזה התכוון לתקוע, כן? הוא התכוון לתקוע, אבל הוא לא התכוון לשם מצווה. אני חושב שזה עושה פה רעש כל הזמן. כן. מי זה אפרים? אני לא יודע. כן. אני אסגור. כן. טוב, ובכן, אני חוזר. אז כשהאדם הזה, הוא התכוון לתקוע, אבל הכוונה שלו הייתה לא תקיעה של מצווה, אלא תקיעה של אימונים. למה הדבר דומה? גם כן אדם ביום שבת פרשת ויתחנן, הוא קם בבוקר מוקדם, והוא קורא שניים מקרא ואחד תרגום, והוא קורא שמע ישראל, פסוק שמע ישראל, וכבר זה היה זמן קריאת שמע. האם בזה שזה היה כבר זמן קריאת שמע, הוא יצא ידי חובת המצווה? כן? הוא לא, כי הוא לא התכוון לשם מצווה, הוא התכוון לשם שניים מקרא ואחד תרגום, זאת אומרת הוא התכוון לקרוא, אבל לא התכוון לקרוא לשם קריאת שמע. גם פה אדם תוקע בשביל מנגינה, או גם יכול להיות אדם, יש היום כל מיני כלי זמר, מי יודע, לא ירחק היום שגם יהיה שופר. מספרים שהיה פעם בספרד, היו יהודים אנוסים, והיה יהודי אחד ירא שמיים שהוא היה מנצח על המקהלה, על התזמורת הפילהרמונית של ספרד, ולאף אחד אין שופר שמה, לא יודעים מה לעשות. ואז הוא אמר להם, תראו, אנחנו נהיה קצת חוצפנים, לא מפחדים מאף אחד. הוא אמר להם שבקונצרט שיהיה יבואו כל היהודים, ואז הוא ייקח את השופר והוא יתקע, והוא לקח ותקע, תקע לשם מצווה, וכל הקהל עשו לו כפיים, כל הנוצרים עשו כפיים, הם חשבו שזה איזה משהו חדש,
הם לא מבינים מה זה לקחת את השופר ותקע. אז זה פה הוא התכוון לשם מצווה, בשביל הגויים זה היה כאילו לשיר, אבל באמת הוא רצה לשם מצווה, כן? אז כשהאדם לקח שופר ותקע לשם מצווה אין שום בעיה, אבל אם הוא תקע להתאמן או למשהו אחר, הוא התכוון אבל לתקוע, בזה יש את המחלוקת אם מצוות צריכות כוונה או לא. בשולחן ערוך סימן סמך כותב כך, יש אומרים שמצוות אינן צריכות כוונה, ויש אומרים שמצוות צריכות כוונה וכן הלכה. זאת אומרת שהשולחן ערוך פה כותב חד משמעית שההלכה כמאן דאמר מצוות צריכות כוונה, כן, מצוות צריכות כוונה, ולכן השולחן ערוך פה מדגיש, הוא מתחיל קודם כל המתעסק להתלמד לא יצא ידי חובה, וכן השומע מן המתעסק לא יצא, כן, כי הוא לא התכוון לתקוע, כן, וכן התוקע לשורר ולא נתכוון לתקיעת מצווה, כאן זה עלה דרגה כבר, כי הוא התכוון לתקוע אבל לא התכוון לשם מצווה, לא יצא. עכשיו השולחן ערוך ממשיך כאן עוד הלכה, שצריך שתהיה כוונת שומע ומשמיע. זאת אומרת, אני צריך לכוון, נגיד אני התוקע, אני צריך לכוון להוציא את הציבור ידי חובה. הציבור צריכים לכוון לצאת ידי חובה. כן? צריך כוונת שומע ומשמיע. בלי כוונת שומע ומשמיע, לא יוצאים ידי חובה. עכשיו, בזה, בנושא הזה, תדעו לכם, יש כמה ראשונים שכותבים שגם למאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, זה כשאתה עושה את המצווה בעצמך, אבל אם אתה מכוון לצאת כשאתה שומע מהשני, כאן לכולי עלמא צריך כוונת שומע ומשמיע. כך כותב הסמג, כך כותב בעל העיתור, כך כותב רבנו יצחק בן גאת, כמה ראשונים כותבים כך. מרן הבית יוסף לא כותב כך. מרן הבית יוסף בסימן רשות ג' כותב שהנידון הזה, אם צריך כוונת שומע ומשמיע, תלוי במחלוקת אם מצוות צריכות כוונה. זאת אומרת, מרן כותב בפירוש שלמאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, לא צריך כוונת שומע ומשמיע. אבל בין כה וכה הרי מרן פסק לשיטתו שהוא פוסק שמצוות צריכות כוונה, אז ממילא חייב להיות כוונת שומע ומשמיע. עכשיו את האמת, בשופר מי לא מכוון לצאת? כל אחד שנמצא בבית הכנסת מכוון לצאת. התוקע, הוא יודע בשביל מי הוא תוקע, בשביל עצמו? ודאי שהוא מתכוון לתקוע, הוא יודע שהוא שליח ציבור, הוא תוקע לכולם, יש לפני זה לשם ייחוד, ואומר ריבונו של עולם אני בא לתקוע ולכוון, הכל כתוב בפירוש, אז אין בעיה, נכון? יש לנו כוונת שומע ומשמיע. הבעיה היא בבית, אני כבר דיברתי על זה בשיעור הקודם בהלכות קידוש, יש בזה בעיה בקידוש, יש הרבה אנשים עמי ארצות שלא יודעים, לא יודעים שצריך לכוון לצאת. בני הבית חושבים שזה טקס הקידוש, ראש המשפחה עושה קידוש, מכבדים אותו לעשות את המצווה, וזה בסדר. הם לא מבינים את המשמעות שהם צריכים לכוון לצאת. ויש פעמים שגם המקדש הוא כל כך עם הארץ, הוא עשו לו כבוד, נתנו לו לעשות קידוש. הוא מבין שהוא צריך שיהיה במחשבה שלו לקדש בשביל כולם? הוא לא מבין את הדבר הזה. יש אצל המרוקאים מנהג שהוא מנהג קדום מאוד שמופיע בספרי הפוסקים גם במדינות אחרות. ככה היו נוהגים בכמה מקומות, שהמקדש מתחיל ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ואז קוראו למשפחה במקהלה אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, בכל רם כולם אומרים עד ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, כולם שותקים, והמקדש מסיים ברוך אתה השם מקדש השבת. עכשיו מאיפה בא המנהג הזה? מה היסוד שלו? היסוד שלו
ככה, קודם כל, בגלל הבעיה הזאת, שאולי, אולי המקדש לא כיוון להוציא אותם ידי חובה. אז לכן הם מעדיפים לומר את זה בעצמם. אמנם, מה עם הפתיחה והחתימה? הרי את זה הם לא אומרים בעצמם. כותב הגאון רבי עקיבא איגר, שאם יש ילד בר מצווה, שאנחנו לא יודעים אם הוא באמת נקרא כבר גדול, אולי לא הביא שתי שערות, ודאי שהוא הגיע ל-13 שנה, ועדיין אנחנו לא יודעים אם הוא הביא שתי שערות, אז אחד כזה כותב המגן אברהם, שהוא ספק גדול, הוא לא מוציא את האחרים ידי חובה, זה מחלוקת, מחלוקת גדולה, אם בר מצווה, שאנחנו לא יודעים אם הביא שתי שערות, אם הוא מוציא ידי חובה במצוות דאורייתא. בגמרא כתוב שהוא לא יכול לעשות חליצה. חליצה עד שיבדק שהביא שתי שערות. כך כתוב בגמרא. אבל לגבי שאר מצוות, אומר המגן אברהם, גם אותו הדבר. המערי קולון לא סובר ככה. המערי קולון כותב שרק בחליצה החמירו, בשאר מצוות דאורייתא מותר. ויש עוד הרבה אחרונים שסוברים ככה, וזה מחלוקת. המגן אברהם אומר שבדאורייתא, כיוון שזה ספק, לא אומרים חזקה שהוא הביא שתי שערות, הוא לא יכול להוציא ידי חובה. בא רבי עקיבא איגר ודן. יש אישה שהיא לא יודעת לעשות קידוש, ויש ילד שהוא בר מצווה. אז מה הפתרון לכאורה הכי פשוט? שהוא יגיד ברוך, והיא תגיד אחריו ברוך, אתה, תגיד אחריו מילה במילה. אומר רבי עקיבא איגר, זה גם לא מספיק. למה? איפה הקוס? הקוס נמצא ביד שלו. הקוס נמצא ביד שלו. אז איך היא יכולה להגיד את הקידוש כי אין לה קוס ביד? לכן אומר רבי עקיבא איגר שהוא יגיד ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם והיא תגיד את כל האמצע. סובר רבי עקיבא איגר שיוצאים ידי חובת קידוש אם אמרת את האמצע של הברכה אפילו לא אמרת את זה בלשון של ברכה. הוא מוסיף עוד רבי עקיבא איגר, שאם אתה רואה את החבר שלך, ואתה אומר לו שבת שלום, אז אתה קיימת מצוות קידוש. קידשת את השבת, אמרת שבת שלום, שבתא טבא, שבת טובה, גוד שבס. אז אתה יוצא את החובת קידוש. אומרים באמת, ראיתי באיזה ספר, שמביאים שם שלמה זלמן אוירבך, היה נזהר בליל שבת, לפני הקידוש, הוא לא יאמר גוד שבס. הוא אמר גוד ערב שבס. הוא היה נזהר. טוב, זה חשש. אבל כך אומר רבי עקיבא איגר. אז לכן הוא סובר שמספיק להגיד את אמצע הברכה. יש תשובת הרשב"א, וגם ככה הלשון של הרמב״ם, שאם הוא אומר קידוש בדברים של דברי שבח וקילוס, שבח להשם יתברך, יוצאים ידי חובה. זאת אומרת, על אמצע הברכה, גם הרשב"א משמע ככה. כמו רבי עקיבא איגר. אבל הפרי מגדים מביא ראיות לא ככה. הפרי מגדים אומר שצריך שיהיה קידוש בלשון של ברכה. אם זה לא ברכה לא מועיל. אבל רבי עקיבא איגר לא סובר כמו הפרי מגדים. הוא סובר שמספיק. עכשיו לפי רבי עקיבא איגר לכאורה המנהג של המרוקאים ממש בסדר. הרי לא כל אחד מחזיק כוס. רק ראש המשפחה מחזיק את הכוס. עכשיו שהם אומרים בכל רם הם עושים את זה למה? בגלל שאולי הוא לא מכוון. הם לא יודעים אולי יש... אין רבים הטעם הארץ, יש הרבה אנשים שלא מכוונים. אז לכן יגידו את האמצע. רק את האמצע ויוצאים ידי חובה. אפילו שאין להם כוס ביד. בא הגאון רבי יוסף חיים בשו"ת רב פעלים, בכמה מקומות, הוא מביא את רבי עקיבא איגר, והוא מתנגד לזה. הוא אומר, זה לא שייך שהאישה תקשיב לילד את ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ואת החתימה, ותגיד את האמצע. אי אפשר. היא צריכה להגיד את הכל. לא מועיל להגיד רק את האמצע. היא צריכה להגיד את הכל. ומה שאין לה כוס ביד, זה לא מעכב. הוא מביא ראיות, אחידה ככה כותב. למשל, תארו לכם מישהו נמצא באיזה בית, השם יצילנו. אז כן, הלך להתארח באיזה בית. ובעל הבית הוא לא שומר שבת. אתה יכול לצאת ידי חובה מברנש כזה שלא שומר שבת? מה אתה יכול לעשות? אז מה עושים? הפתרון הוא, לפי הרב פעלים, תגיד בלחש, או שאם יש אפשרות לפעמים, למשל אני פעם הייתי
במקום שבעל הבית לא היה שומר שבת, ברוך השם אני לא מתארח אצל אנשים לא שומר שבת, אבל מסכן הוא לא ידע לברך בחתדנאי, ככה כמה כמה בלע את המילים, לא ידעת איפה התחיל איפה גמר, פתאום נגמר הקידוש, לא הבנתי כלום מה אמר. אז אמרתי לו, תשמע, אני מקפיד כל ליל שבת לקדש מעצמי גם כן. בבקשה, בבקשה, לקחתי, עשיתי קידוש. אבל יש מקומות שאתה לא יכול לעשות את זה. אז מה הפתרון? מישהו שאל אותי שאלה כזאת, אחד אמר לי שאבא שלו בולע את כל המילים. כן, אז אמרתי לו, שים ככה את היד על הפנים, שהוא לא יראה, ותגיד את הקידוש. מילה במילה בלחש, את כל הברכה. כולל שם ומלכות שבהתחלה ובסוף, את כל הברכה. למה? כי זה שאין לך כוס ביד, זה לא מעכב, תשים את, תסתכל על הכוס שלו, ואתה יוצא ידי חובה, כן? אז לכן זה בסדר, כך אומר הרב פעלים. עכשיו יש פה בעיה נוספת, יש לנו כלל, כתוב בשולחן ערוך כך, אם יש שני בני אדם, שני עמי ארצות, התחילו ללמוד, אז אחד התחיל ללמוד את הברכה של הראשונה של ברכת המזון, והשני את הברכה השנייה, אז זה בסדר, אחד יברך את הראשונה. זאת אומרת, אחד יודע את הראשונה ולא את השנייה. השני יודע את השנייה ולא הראשונה. אז זה שיודע את הראשונה יברך כוון להוציא את השני, זה שיודע את השנייה יברך כוון להוציא את השני. כך כתוב בשולחן ערוך. אבל אם תארו לכם יש ברכה אחת, כל אחד יודע חצי, לא מועיל, כתוב בשולחן ערוך, לא מועיל שאתה תגיד חצי, תשמע חצי ותגיד חצי. עכשיו לפי זה צריך להגיד את כל הברכה. אז אם אתה תגיד רק את האמצע, הרבה מקשים את הקושייה הזאת על רבי עקיבא איגר. אתה רואה בשולחן ערוך שזה לא מועיל להגיד רק את האמצע. כן? למה? זה חציו בשמיעה וחציו באמירה. לא יוצאים את החובה בחצי חצי. אז איך אם כך מפה יהיה קושייה על המנהג הזה של המרוקאים, שהם נוהגים שכולם אומרים ביחד את האמצע, את הפתיחה והחתימה הם לא אומרים. אז יהיה חציו בשמיעה וחציו באמירה. בא הסטייפלר, הקהילות יעקב, וגם הרב בן ציון אבא שאול אומר את אותו הדבר, הם לא ראו אחד את השני בנושא הזה, אף אחד לא ראה מה השני כתב, גם הסטייפלר, גם הרב בן ציון אבא שאול, וגם הרב שלמה זלמן אוירבך, שלושתם אומרים שזה כן מועיל. למה? הם אומרים שזה לא דומה לברכת המזון, שמה שכל אחד יודע חצי ברכה. שמה במציאות, מה כל אחד אמר? חצי ברכה. מה כל אחד שמע? חצי ברכה. אמר חצי ברכה ושמע חצי ברכה. מה שאין כן, כשאתה אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אחד אומר. אותו אחד שאמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אחר כך הוא המשיך ואמר את הכל יחד עם כולם. ואחר כך אותו אחד שיש לו את הכוס ביד, הוא אמר גם ברוך אתה השם מקדש השבת. יש כאן ברכה שלמה. זאת אומרת, אלה ששמעו את ההתחלה והסוף, הם שמעו את זה מאדם שאומר ברכה שלמה. אז כאן זה כן מועיל. יש עוד, לפי הדבר הזה אנחנו מיישבים עוד כמה קושיות, התרצתי פה וזה, בקיצור, שורה התחתונה, המנהג הזה אין לו שום בעיה. הפתח הדביר הולך בדרך אחרת, אבל גם הוא מיישב, ככה היינו נוהגים אצלו בעיר שלו בטורקיה, והוא גם מיישב את המנהג בדרך אחרת. כל אופן, המסקנת הדברים, המרוקאים שנוהגים כך, שאומרים את האמצע, אז זה מותר. מותר. יש להם על מה שיסמוך, הוא לא צריכים למחות בידם, לא שום דבר, יש להם על מה לסמוך, יכולים. אלא מה? יש כאן בעיה אחרת, שלא קשורה למה שאמרתי עד עכשיו. הבעיה היא, הגמרא אומרת ככה, שמה אם שני אנשים מברכים ביחד? ואני שומע, תרי קלה לא משתמעה. אי אפשר לשמוע שניים ביחד. אתה רוצה לצאת ידי חובה בשמיעה, ושניים מברכים בשבילך, זה לא מועיל. חוץ, אומרת הגמרא, הלל ומגילה.
הלל זה חביב בעיני האנשים, זה לא בא לעתים כל כך קרובות גם, אז ממילא אנשים שמים לב להקשיב ותראי קלם, אפילו 10 אומרת הגמרא, זה נשמע, כן, או מגילה גם כן, זה חביב בעיני האנשים, אנשים מקשיבים אפילו אם 10 קוראים ביחד. קריאת התורה לא, קריאת התורה לא מועיל, אי אפשר לשים שני, נגיד יש ריב, שני אנשים הכינו את הפרשה והזמינו שניים והם מראים, טוב שנינו נקרא ביחד, אין דבר כזה, תראי קלה לא משתמע. אז זאת אומרת הגמרא מפרידה, הלל ומגילה, תראי קלה משתמע, קריאת התורה לא. קידוש זה כמו הלל ומגילה או כמו קריאת התורה? כותבים המהרש, המהרש הוא קדמון, הוא היה לפני 600 שנה, הוא כותב, מביא אותו התוספות יום טוב, שלא, שזה לא דומה להלל ומגילה, קידוש, אלא לקריאת התורה. יש אומרים שתלוי, אם זה קידוש של שבת, זה דומה לקריאת התורה, כי זה כל שבוע, אז אתה לא יכול להגיד שזה חביבי, כל כך רוצים לשמוע. אם זה של יום טוב, אז כן, ככה יש אומרים. ויש דעה שלישית, החוק יעקב מהלכות פסח, כותב, יש כאלה שנהגו, שכמה ביחד אומרים את הקידוש של ליל פסח. אז הוא כותב שקידוש, באופן כללי הוא סובר, שקידוש דומה להלל ומגילה. זה מחלוקת פה. יש מחלוקת. עכשיו, לפי זה מה יוצא? אם אנחנו רוצים לקיים את המנהג, ואנחנו רוצים אבל להיות בטוחים שיוצאים ידי חובה, זה בתנאי שכולם, כולל כולם, אומרים ביחד את הקידוש. זאת אומרת, אצל המרוקאים, מה צריך לעשות לפי זה? צריכים להודיע לנשים ולילדים, שכולם אומרים, אשר קידשנו מצטווה ורצבנו, כולם להגיד. שלא יהיה מצב שחלק מהם רק מקשיבים, כי אם הם מקשיבים לחלק מהפוסקים, תראי קלה לא משתמע. כולם אומרים בכל רמרה, אז לכן זה לא יהיה טוב. כן? אז זה המסקנה. מצד אחד אני אומר, ודאי שהמנהג הזה יש לו על מה שיסמוך, שיכולים להגיד בכל רם רק את האמצע, וכדאי מאוד מאוד כשהם אומרים בכל רם, הרי הם יוצאים ידי חובה באמירה שלהם. שיסתכלו על הכוס כשהם אומרים את זה, זה דבר ראשון. מהצד השני צריך בדבר כזה להזהיר שכולם יגידו, כולל נשים וילדים, שכולם יגידו בכל רם את האמצע, שלא יהיה מצב שהם שומעים ורוצים לצאת ידי חובה בשמיעה משניים או שלושה או ארבעה או עשרה ביחד, וכך הכל על מקומו יבוא בשלום. כן. עכשיו גם אבא שלי ביביע עומר חלק יהוד דן בנושא הזה, הוא מביא את הרב פעלים והוא מביא את המנהג של המרוקאים, והוא כותב שם בסוף שיותר טוב שלא, אבל הוא גם כן מסכים שזה ודאי שמבחינת ההלכה אפשר ודאי לעשות כך, אין בעיה, אפשר לעשות כך. כן, אבל כמו שאמרתי, זה הוא לא נכנס לנושא הזה של תרי קלה לא משתמע, אבל באמת זה המסקנה, מה שאני אומר, שצריך ממש להזהיר שכולם יגידו, או אחד או כולם, לא יהיה חלק אומרים וחלק שומעים. כן? זה מקומו יבוא בשלום. המנהג הזה, כל זה אמרתי לכם למה. כי המנהג הזה מאיפה, מה היסוד שלו? ההיגיון אומר שנהגו כך בגלל שלא סמכו, יש פעמים שבעל הבית לא יודע שצריך לכוון להוציא. לא סמכו על זה. אני הייתי מציע לכל אחד בבית שלו, פעם בכמה חודשים, שיגיד, אני מכוון להוציא את כולם ידי חובה, תכוונו כולם לצאת. חשוב מאוד. גם אם לא אמר, אם זה אנשים מראי שמיים שיודעים שהם צריכים לשמוע קידוש, כל אדם מראי שמיים יודע את זה. אז ממילא, אז עצם הדבר שהם עמדו והקשיבו וענו אמן, אז כמו ענן סעדה שהם כיוונו. מחשבתו ניכרת שזה היה הכוונה שלו, לא צריך כוונה מפורשת. כמו שכותב המשנה ברורה, אותו דבר, אם אדם למשל, קורא קריאת שמע בבוקר. האם אנחנו מקפידים תמיד, ממש לפני שמתחילים לקרוא קריאת שמע, להגיד, אנחנו מכוונים, נחשוב בראש, אנחנו מכוונים לקרוא קריאת שמע? לפעמים לא. אבל מה, ישאלו אותך, מה עשית? אני קראתי קריאת שמע. למה קראתי קריאת שמע? כי זה מצווה לקרוא קריאת שמע.
נכון? אז זה מובן מאליו, או אדם, נגיד, אכל בליל הסדר מצה. נגיד הוא לא ברך, שכח לברך, אבל הוא יושב לו ככה בסבא ואוכל מצה. הוא אומר, בטח שהתכוונתי למצווה, אז למה עשיתי סבא? בגלל שהתכוונתי, למה מצה? בגלל שאני מתכוון לעשות מצווה. אז פה כותב המשנה ברורה בסימן סמך, שזה בסדר, גם למען דאמר מצוות צריכות כוונה. אז ממילא, בבית שכולם יראה שמיים, ויודעים שיש מצווה על כל אחד לעשות קידוש, אז ממילא לא נורא אם הוא לא יעורר על כוונת שומע ומשמיע. כן. אבל כדאי, כדאי פעם בכמה חודשים, שכל אחד לרענן את הזיכרון של כולם, לכוון לצאת, והוא מכוון להוציא. זה חשוב מאוד. עכשיו הלאה נמשיך. לגבי שופר. לגבי שופר, כאן יש קושיה מאוד חזקה, שלמעשה אין עליה תירוץ. אני אומר לכם כבר, יש כל מיני שמנסים פה ושם, אבל הקושיה יותר חזקה מכל התירוצים. תשמעו מה הקושיה. אתם יודעים שיש דיון בראשונים, כבר בראשונים דנים בזה, במצוות שופר. מה מברכים? לשמוע קול שופר או על תקיעת שופר? המחלוקת היא, במצוות שופר, מה התורה מצווה? יום תרועה יהיה לכם כתוב, יום תרועה. האם המצווה היא לתקוע או לשמוע? זאת אומרת ככה, אני אסביר את הדברים יותר. אם נאמר שהמצווה לתקוע, כל אחד ואחד חייב לקחת שופר ולתקוע, אלא מה? אי אפשר שכולם יקחו שופרות ויתקעו, אוי ואבוי מה שיקרה. וגם יש הרבה אנשים שלא יודעים לתקוע, מה לעשות? יש כאלה שהתאמנו כל החיים ולא ילמדו לתקוע. לא יודע לתקוע. אז כאן אנחנו נכנסים לדין של שומע כעונה. ברגע ששמעתי את התקיעה, כאילו תקעתי, כן? כאילו תקעתי, שומע כעונה. זה אם נאמר שהמצווה לתקוע בשופר. אם המצווה היא לתקוע, אז הרי זה דומה לקידוש שאני צריך לומר, אני צריך לומר בעצמי. למה אני יוצא ידי חובה כשלא אמרתי בעצמי? כי שמעתי, שומע כעונה כאילו אמרתי, שמעתי שופר כאילו תקעתי. זה אם נאמר שהמצווה לתקוע. אבל אם נאמר שהמצווה היא לשמוע, בין מי שתוקע בעצמו, בין כולם, למה הם יוצאים ידי חובה? הם צריכים לשמוע קול שופר. כך פוסק הרמב״ם, אנחנו מברכים לשמוע קול שופר. לשמוע. אז אני צריך לשמוע. שמעתי. אז יצאתי ידי חובה. עכשיו ככה, יש כמה פוסקים, וגם בראשונים מובא הדבר הזה, מביאים ראיה שהמצווה לשמוע, לא לתקוע. למה? אם בן אדם אחד מסכן, השליחו אותו לתוך הבור. ועד שיבואו מכבי אש להוציא אותו, זה לא פיקוח נפש, אז הוא ביקש שלא יגעו בו, לא יבואו מכבי אש, עד מוצאי ראש השנה. עכשיו הוא נמצא בתוך הבור. והוא צריך שופר, מצווה, זרקו לו שופר לתוך הבור. עכשיו הוא תוקע בתוך הבור, בור קטן כזה, צפוף. אז מה קרה? זה נשמע הד. נשמע הד. הוא לא יוצא ידי חובה. אם לא שומעים את הקול של השופר ממש, לא יוצאים ידי חובה. למה? לא שמעת קול שופר, זה קול הברה. עכשיו לכאורה, מילא אנשים ששמעו אותו, תגיד הם לא שמעו שופר. אבל הוא בעצמו, הוא היה בתוך הבור, מה הוא עשה? הוא תקע. יותר טוב מזה, תקעתי בעצמי. לא. אתה תקעת כדי שתוכל לשמוע בעצמך. כיוון שלא שמעת, תקעת ולא שמעת, לא יצאת ידי חובה. למשל, אם יבוא התוקע, מישהו יבוא מאחוריו, ככה בשנייה שהוא מתחיל לתקוע, סותם לו את האוזניים חזק חזק, הוא תוקע, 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 הוא לא שמע כלום. הוא לא יצא, אם נאמר שהמצווה לשמוע, הוא לא יצא ידי חובה. כן? לא יצא ידי חובה. אותו הדבר, תארו לכם, תוקע שיעמוד, וליד הרמקול וישים את השופר ברמקול, לא רק כל הקהל לא יצאו ידי חובה כי הם שמעו רמקול, גם הוא בעצמו
לא יוצא ידי חובה. בשופר כל אחר מעורב עמו, זה יותר גרוע מהכל, לא יוצא ידי חובה. ולכן אני פסקתי פה לנתניה עליו השלום, אהרון נתניה שנפטר לפני כמה חודשים, הוא היה בא כל שנה, הוא היה יושב קרוב קרוב לטבע, היה לו מכשיר שמיעה. מכשיר שמיעה מה זה? זה לא מופת שפתאום האוזניים שלך כן שומעות, זה רמקול, זה רמקול. אז אמרתי שמי שיש לו מכשיר שמיעה צריך להוציא אותו. כך כותב בשוט מנחת יצחק בשם הרב פרנק, שזה כל אחר מעורב עמו, צריך לשמוע כל שופר. כן? אז עכשיו, כל זה, מכל זה מה אנחנו רואים מכל הסיפור הזה שהגמרא מדברת על הבור? שהמצווה לשמוע, כן? המצווה לשמוע. עכשיו, השאלה הנשאלת, נניח שאני נמצא בבית שלי, לא, אני אתחיל אתכם לפי הסדר, לא, לפני זה. נגיד, בא ילד קטן ותקע בשופר. אז לכאורה הוא תקע, הוא ילד יודע לתקוע מצוין. ילד בן 12, תקע, פנטסטי. האם אני יוצא ידי חובה? הוא כיוון להוציא אותי, אני כיוונתי לצאת, לא יוצא ידי חובה. למה? אם נאמר שהמצווה לשמוע, מה הבעיה? שמעתי שופר. התשובה היא, זה לא נקרא ששמעת שופר. אתה צריך לשמוע תקיעה של מצווה. וברגע שהקטן תקע, זה לא תקיעה של מצווה. תארו לכם אם יבוא מישהו וימציא חצוצרה שמשמיעה קול בדיוק כמו של שופר. או שהוא יעשה איזה, יש לו אורגן כזה, שהוא עושה, לוחץ על הכפתורים, הוא עושה ממש בדיוק שופר. יצאתי ידי חובה. שמעתי שופר? לא. אתה לא שמעת שופר, אתה שמעת מכשיר חשמלי. שמעת חצוצרה, זה לא שווה שום דבר. התורה ציוותה שופר. והעברת שופר תרועה בחודש השביעי. כתוב את זה על יובל, והגמרא אומרת על ראש השנה, שכתוב יום תרועה יהיה לכם, מניין שבשופר, גזירה שווה חודש השביעי, תרועה. לכן צריך דווקא שופר. אותו הדבר, אם ילד קטן, ילד קטן תקע, מה ההבדל בשבילי? אם לא היה לו ביד שופר, או שהתוקע הוא לא תוקע. זה לא שופר, צריך לשמוע תקיעה של מצווה, נכון? אז זה בסדר. אבל בואו נמשיך הלאה. תארו לכם בן אדם, מסכן, הוא לא יכול היה ללכת לבית הכנסת, ונגיד הוא בבית חולים, הוא החליט, הוא יודע לתקוע, הוא לקח שופר ותקע בשביל עצמו. הוא לא שם לב שבחדר השני יש עוד אחד שרוצה לשמוע שופר, והוא כיוון לצאת ידי חובה. זה שבחדר השני הוא אומר, מיד הוא כיוון לצאת ידי חובה והקשיב לתקיעה שלו. האם זה שבחדר השני יצא ידי חובה? לא, נכון, לא יצא ידי חובה. למה? שולחן ערוך מפורש, כתוב, נתכוון שומע לצאת, ולא נתכוון התוקע להוציאו, לא יצא ידי חובתו. שולחן ערוך מפורש, זה ככה אומרת הגמרא, למאן דאמר, מצוות צריכות כוונה, לפי הבית יוסף. ולפי חלק מהראשונים, גם למאן דאמר, מצוות אינן צריכות כוונה, כן? צריך שיהיה כוונה, קשר כזה ליצור. אני מכוון עליך, להוציא אותך, אתה מכוון לצאת. אם לא, זה לא מועיל. עכשיו פה השאלה נשאלת, אם נאמר שהמצווה לשמוע כל שופר, מה הבעיה פה? למה צריך שהוא יכוון לו? הוא תקע, התכוון למצווה? אני שמעתי תקיעה, לא שמעתי חצוצרה, שמעתי תקיעה של מצווה. למה אני לא יוצא ידי חובה? למה אני לא יוצא ידי חובה? אז מכאן ראיה לכאורה שהמצווה לתקוע. מבור יש לנו ראיה שהמצווה לשמוע. מזה יש לנו ראיה שהמצווה לתקוע. לכן בעל כוחנו לומר שזה גם וגם, גם לתקוע. ולכן אם המצווה לתקוע, אז כדי שאני אצא ידי חובה יחשב כאילו תקעתי, אני צריך לכוון ושיכוון להוציא אותי, כן? ומצד שני, בגלל שהמצווה לשמוע, צריך לשמוע שופר
ולא כל הברה. זה יסוד חשוב שכדאי שכל אחד ידע. בכל אופן, עכשיו אני חוזר לנושא של מצוות שיחות כוונה. תארו לכם, אני מתפלל באיזה בית כנסת. אני התוקע. אני צריך לברך ולהוציא את כל הקהל ידי חובה. אבל מה, אני נמצא בבית כנסת שהוא גדול כזה, ויש לידו עוד בית כנסת ממש, והחלון פתוח, ובמניין השני התחילו לתקוע קודם. תקיעה של מצווה. תקעים, אני ישבתי, או אני התעניינתי והקשבתי טוב טוב. עכשיו, אני עכשיו צריך ללכת ולברך ולתקוע. לכאורה שמעתי כבר. עכשיו, למען דמה מצוות שיחות כוונה, אין שום בעיה. למה? אני שמע, הקשבתי. אני לא התכוונתי לצאת. נכון? צריך כוונה לצאת. לא התכוונתי לצאת. שמעתי במניין הסמוך, לא התכוונתי לצאת. השאלה היא, למען דמה מצוות אינן צריכות כוונה. הרי זה מחלוקת. וזה ספק. יש אומרים שהשולחן ערוך עצמו, מה שהוא פוסק, שיוצאים מזה חובה, שלא יוצאים מצוות שיחות כוונה, זה רק מספק. ככה כותב רבי עקיבא איגר, שהשולחן ערוך מסופק בדבר, ויש לו ראיה מהלכות ספירת העומר, שאולי נדבר על זה תכף. בכל אופן, למאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, מה יהיה אם שמעתי ואני בדעתי ללכת ולתקוע או לשמוע מחזן שלי? אז ככה, פה אומר רבנו יונה, שגם למאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, אני לא יוצא ידי חובה. למה? כיוון שאני עכשיו רק שמעתי, ואני בדעתי, אתה שואל אותי מה אני רוצה לעשות, אני בתוך הבית כנסת שלי, אני רוצה לשמוע אחר כך ולצאת ידי חובה. אז אני לא יוצא ידי חובה. או תארו לכם, יש תוקע אחד שהוא מסופק על כמה דברים, איך עושים בתקיעות. אז הוא מבקש מהשני, תשמע, תתקע בשבילי. הוא הולך, לא, הוא הולך לבית כנסת השני, והוא שומע אותו כדי לראות איך הוא עושה, כדי שהוא ילמד ממנו. הוא יצא ידי חובה בעצמו? לא. למה? אומר רבנו יונה, יש כוונה, ויש כוונה הפוכה. זאת אומרת ככה, יש מצב פרווה. אני שמעתי אותך, או אני תקעתי ולא התכוונתי לשם מצווה. כמו שהדוגמה שאמרנו, תוקע להתאמן, תוקע לשם אימונים, ביום, אז אולי התכוונתי לשם מצווה. אבל יש מצב הפוך. אני מכוון בפירוש לא לצאת ידי חובה. אומר רבנו יונה, אדם לא יצא ידי חובה בעל כוחו. כך פוסק השולחן ערוך. השולחן ערוך מביא מנהג, פעם היו נוהגים ככה, היום, אם יש לו זמן לעשות את זה, מה עושים היו? באים השכם בבוקר לבית הכנסת, בא אחד, עולה לטבע, ואומר בכל רם את כל ברכות השחר, וכולם עונים אחריו אמן. הוא גמר, עולה השני, וברך, ואחר כך השלישי והרביעי, ככה כל אחד, לזכות את כולם כמה שיותר אמינים. זה 20, יותר מ-20 אמינים. מצוין? עכשיו השאלה היא, אם אתה אומר ברוך הוא ברשמו זה עוד יותר טוב, אז ממילא אתה כאילו מגלה דעתך, שאת כן, תגיד, כן, אתה יכול להגיד ברוך הוא ברשמו, כן, ודאי. אבל נגיד מישהו אומר, אמר רק אמן, ענו אמן. עכשיו, האיש הזה אומרים לו, רגע, רגע, אתה רוצה עכשיו לעלות לטבעה לברך בעצמך? אבל כבר שמעת קודם, אני תאמן, יצאת ידי חובה. פה אומר רבנו יונה, גם למאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, האיש הזה יכול לעלות ולברך עוד הפעם. למה? כי ככה הייתה דעתו כל הזמן, הוא מתכוון, אחרי שהוא יגמור, אני רוצה לעשות את זה. זה כאילו שהוא אומר לך בפירוש, אני שומע אותו, יופי, בשביל לענות אמן, אבל אני לא מתכוון לצאת ידי חובה. אדם לא יוצא ידי חובה בעל כוחו. כך אומר רבנו יונה. מקשים על זה קושייה. הרמב״ם והשולחן ערוך כותבים, שאם בא אדם אחד, בליל הסדר, והוא אומר, אני לא רוצה לאכול מצה. תעשו לי מה שאתם רוצים, אני לא רוצה לאכול מצה. טוב, הזהירו אותו, הזהירו אותו, ואז באו מישהו, ואיים עליו עם אקדח.
או שאתה אוכל מצה או שאני הורג אותך. והוא טוב, יאללה, פיקוח נפש, הוא אכל מצה. או בא מישהו, נתח, קח מקל, התחיל לתת לו מכות, הוא אכל מצה. פחד ממנו, קיבל מכות, כואב. אז הוא, יאללה, אכל מצה. האם הוא יצא ידי חובה? אז הרמב״ם בשולחן ערוך כותבים שיצא ידי חובה. עכשיו השאלה היא פה, לכאורה, הוא אומר, אני לא רוצה. זה בעל כוחו. למה כאן הוא יצא ידי חובה? אז יש כמה תירוצים. יש אומרים שכשהוא אומר שהוא לא רוצה לצאת ידי חובה כאן, הוא לא סתם אומר לא רוצה, הוא לא רוצה את המצווה. אז מי עושה את זה? היצר הרע שלו. וברגע שהכריחו אותו, זה נקרא כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, כאילו הוא הסכים. יצר הרע חטף את המכות ונכנע. ככה יש אומרים. יש אומרים שמצווה שהיא מעשה, אכילה, אז גם בעל כוחו יצא ידי חובה. בקיצור, יש כמה וכמה דעות בנושא הזה ליישב את הקושיה. אבל הכלל הוא, כמו שאמרתי, לפי זה יוצא שיש לנו שלוש דרגות. הדרגה הירודה ביותר זה מתעסק, שהוא לא יתכוון גם לפעולה, שבזה לכל הדעות לא יוצא. כן? הדרגה השנייה מהצד השני, כשהוא מכוון בפירוש שלא לצאת, גם כן לכל הדעות לא יוצא, יש בזה אומנם חולקים, כן? והדבר האמצעי, זה כשאני שומע, זאת אומרת, אני עושה את הפעולה למשל, כמו שופר, כמו קידוש, אני מתכוון לפעולה, ולא מתכוון לשם מצווה, בזה המחלוקת ונפסק הלכה, מצוות צריכות כוונה. מצוות צריכות כוונה. טוב, עכשיו, יש פה, אני הזכרתי קודם, שהגאון רבי עקיבא איגר אומר שהשולחן ערוך מכריע כך מספק. מסופק. מה יהיה הדין לפי זה אם בן אדם עשה מצווה בלי כוונה? הוא התכוון לפעולה כמו הוא תקע בשופר, תקע את כל התקיעות כדת וכדין בשביל להתאמן. הוא התכוון לתקוע, הוא לא התכוון לשם מצווה. עכשיו, למאן דאמר מצוות צריכות כוונה, הוא לא יצא ידי חובה, נכון? למאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, הוא יצא ידי חובה. אלא אם כן, אנחנו יודעים שדעתו לתקוע לאחר מכן. אבל אם לא, למשל, בן אדם בבית לבד, הוא לא הולך לבית הכנסת, הוא לא מרגיש טוב, הוא נשאר בבית, הוא רוצה לתקוע. אבל לפני שהוא רוצה לתקוע, הוא רוצה לעשות אימונים. הוא עשה את האימונים, יצא לו על הכיפה, יצא לו תקיעות מצוינות. האם יהיה מותר לו אחר כך לברך עוד הפעם? כי פה, למאן דאמר, מצוות אינן צריכות כוונה, הוא כבר יצא ידי חובה, אז איך אתה חוזר ומברך? כן? איך אתה חוזר ומברך? התשובה היא, שבאמת, באמת זה תלוי. אם הוא בפירוש אומר, או אתה יודע בוודאי, שהוא מתכוון עוד מעט ללכת ולתקוע, אז יהיה מותר לו גם לברך. אפילו רק לעצמו, אפילו לא בשביל אחרים, יהיה מותר לו לברך. למה? בגלל שהוא כאילו אומר בפירוש, זה בעל כוחו אני לא יוצא ידי חובה, אני רק מתאמן, הוא אומר בפירוש, אני לא מתכוון רק להתאמן, אז זה בעל כוחו. אבל אם זה לא היה מצב כזה, אלא הוא תוקע בשביל להתאמן, ויצא לו תקיעות טובות, הוא רק לעצמו, הוא לא צריך להוציא את הציבור, הוא לא בעל תוקע בבית הכנסת. אז מה? אז הוא אומר, לא, אני רוצה לצאת בזה ידי חובה. אז כאן יכול להיות שהוא יצא. אז לפי ההלכה הוא יהיה חייב לחזור ולתקוע בגלל מצוות צריכות כוונה. מהצד השני, אנחנו נחשוש למאן דאמר, מצוות אינן צריכות כוונה, ולכן לברך לא יחזור ויברך. לא יחזור ויברך. כן? אם אדם עשה מצווה בלי כוונה, כן? הוא עשה את המצווה, הוא התכוון למצווה, והוא לא התכוון לצאת ידי חובה, אז בדיעבד, לברך על המצווה, אסור לו לברך, כי יש לנו ספק, יש מאן דאמר, מצוות אינן צריכות כוונה. עכשיו, תשאלו אותי לפי זה, יש בעיה עם הלולב. תסתכלו, מה קורה בלולב?
אנחנו לוקחים את הלולב, וצריך לשים לב כל אחד, לקחת את הלולב שקשורים אליו הערבות וההדסים, את האתרוג להשאיר, לא לקחת אותו, להשאיר אותו על השולחן, לברך, ואחר כך להצמיד אותם. מה יהיה הדין אם מישהו יצמיד את הלולב והאתרוג לפני שהוא ברך? כאן לכאורה ברגע שהוא יצמיד אותם הוא כבר קיים, הוא נענע עם זה, הוא קיים מצוות נטילת לולב, הוא קיים מצוות נטילת לולב. אז אם ככה האיש הזה יהיה אסור לו לברך. אבל זה לא, לא, זה לא נכון, לא רק בגלל כוונה נגדית, לא, גם הוא לא התכוון, אבל יש פה דבר נוסף. כאן יש דבר נוסף באמת. אם בן אדם נגיד בא ביום סוכות לבית הכנסת והוא קצת התעכב, נגיד הוא כהן, עד שהוא גמר כולם כבר לקחו את הלולב, הוא לקח את הלולב והתחיל לנענע, הוא שכח לברך, הוא יכול לברך לאחר מכן. כל זמן שלא גמרו את ההושענות הוא יכול לברך. למה? זה נקרא מצווה שעשייתה מתמשכת, מצווה שעשייתה מתמשכת. כמו למשל אדם הניח תפילין בלי ברכה, נגיד היה ספק, היה מוקדם מאוד בבוקר, הוא לא יודע אם הגיע זמן תפילין או לא, הוא שם את התפילין, עכשיו הוא כבר בטוח שהגיע זמן תפילין, ממשמש בהם ומברך. למה? זה מצווה שעשייתה מתמשכת. אלא מה, אתם תבואו ותגידו לי, זה לא דומה, תפילין הוא עדיין מקיים את גוף המצווה, מה שאין כן בלולב, ברגע שנענעת, כל מה שנשאר זה רק הידור מצווה. זה לא נכון. גם כשיש, אתה ממשיך לעסוק בהידור מצווה, אתה יכול לברך. ולכן כותבים האחרונים שבאמת אותו דבר לגבי נר חנוכה. נגיד, יש לך להדליק לילה אחד, 5, 6, 7, 8, אתה צריך להדליק כמה נרות, הדלקת את הראשון ולא ברכת, פתאום נזכרת אחרי הראשון, הרי כבר קיימת את המצווה, מה שנשאר עכשיו זה המהדרין רק, נכון? זה רק המהדרין. אף על פי כן, כיוון שכולם נוהגים, כל ישראל נוהגים להדליק נרות כמספר הימים, אז ממילא אני נקרא עדיין עוסק במצווה, מצווה שעשייתה מתמשכת, ואפשר לברך גם לאחר מכן. ממילא אותו הדבר בלולב, מה שאין כן, אותו הדבר גם כן יכול להיות לגבי שופר, הרי מהתורה יוצאים את החובה ב-30 קולות, אז אם אדם לא ברך לפני ה-30 קולות, הוא יכול לברך לאחר מכן. כיוון שאנחנו נוהגים לעשות הידור מצווה, ואנחנו עושים 100 קולות, וחכמים גם תקנו, במיוחד לפני מוסף, יש תקנת חכמים לתקוע על סדר הברכות, אז לכן זה נקרא מצווה שעשייתה מתמשכת, ואפשר לברך. זאת אומרת, לפי זה יוצא, שאם אדם תקע בלי כוונה 30 קולות, והוא רוצה עכשיו להמשיך לתקוע בסדר הברכות של תפילת מוסף, כן יכול לברך. למה? כי זה מצווה שעשייתה מתמשכת. כן. זה פה ביררנו בקיצור את הנושא של כוונה כללית, וגם במיוחד לגבי מצוות שופר. אבא שלי תמיד היה מקפיד, חוץ מכל מה שהיה אומר, את מה שהתוקע צריך, הוא היה תוקע הרבה שנים, הוא היה תוקע מיוחד מאוד, היו באים המוני אנשים בבתי כנסיות שהוא היה תוקע, היו באים ומצטופפים ומצטופפים לשמוע, הוא היה תוקע כל כך יפה, היה מעורר, אני לא יודע איך להסביר את זה, הקול של השופר שלו היה מעורר רגש עצום אצל כולם, דבר שלא ראיתי ממש, לא יאומן. בקיצור, הוא תמיד הקפיד לפני שהוא תקע, הוא היה אומר לקהל שכוונו לצאת, הוא היה אומר, מכוון להוציא אותם ידי חובה. בכוונה, הוא היה חוזר על זה כל פעם. בפרשת זכור, יש אנשים שלא יודעים שזכור דאורייתא, לא יודעים, אז הוא היה תמיד מקפיד לומר לציבור, תכוונו לצאת ידי חובה, והוא מכוון להוציא אותם. כן? וכמו שאמרתי, בכל הדברים כדאי מאוד, כמו בקידוש וכיוצא בזה, שמפעם לפעם כל אחד ירענן את הזיכרון של בני ביתו, שיכוונו
לצאת ידי חובה. כן. עכשיו רבותיי, אני בהתלבטות, אני תחשבו על זה. שבוע הבא בעזרת השם נמסור את השיעור כרגיל. אבל אחר כך יש לנו ליל ראש השנה, יצא ביום ראשון בלילה. אחר כך יש לנו עשרת ימי תשובה שיעור, אבל אחר כך ליל סוכות וליל שמחת תורה גם יצא ביום ראשון בלילה. וזה קצת חבל להפסיד שלושה שיעורים. מתי תדחה את זה? נדחה אם נדחה... אה, נדחה את החג. טוב. תלמוד תורה כנגד כולם. טוב, נראה, נחשוב על זה ושבוע הבא נחליט. בעזרת השם.